ממש ממש חשובה. ויקה בולן סיימה רמה מתקדמת OT 3. מצד אחד אני שמחה שזה הסתיים השלב, אבל מצד שני זה הייתה מאוד הרפתקה מאוד מעניינת. אז זה מין גם שמחה וגם צער, זה משהו מין סוג של כאילו שילוב כזה של הרגשה, כי זה באמת היה מעניין, זה סקרן אותי כל סיישן, מה, לאן אני הולכת, מה אני עושה, דברים שכאילו התגלו במהלך הסיישן. גם לתת לעצמי אודיטינג זה מאוד מעניין, אני לא חשבתי שזה יהיה מעניין. אולי זה השלב שמגרה אותי כזה לעשות רמה של אפס, של אודיטור, כי זה מאוד מסקרן. מבחינת השלב, אותי שלוש, אני פעם ראשונה בחיים, אני חושבת, ממש הרגשתי ממשות מה זה התכוונות. כי אתה יודע, עשיתי גם תיארים בקופנהגן וזה, אז התכוונות, אוקיי, אני מתכוונת, וזהו, מתכוונת, אוקיי, ומתכוונת. לא, אוקיי, לא יצא, התכוונות לא הייתה, אבל פה, בלי התכוונות, לא הייתי מתקדמת בסיישן, כי הייתי ממש ממש לרצות את זה שזה יקרה, ממש להכניס לשם את כל טון 40, מה שמדברים, התכוונות בטון 40. אז סוף סוף נהיה לי ממשי, ואני באמת השתמשתי בזה, והסיישנים הלכו מאוד חלק ומעניין. וגם בחיים התחלתי להשתמש בהתכוונות. בפעם ראשונה בחיים אולי שלי, שכל התוכניות שלי, אני תמיד בתחילת השנה עושה לעצמי תוכנית לשנה, מה אני רוצה מהשנה הזאת, איפה אני רוצה להיות. בדרך כלל אני מציבה לעצמי קצת יותר מטרות, כי אני אוהבת קצת אקסטרה כזה, לא נגיד 2 קילו להוריד, אלא לא יודעת, יותר, נגיד סתם לדוגמה, כן? אלא לא לעשות קורס אחד, אלא לעשות כמה רמות וזה משהו כזה. אז הפעם אני עשיתי לשמחה שלי, כאילו לא יודעת, התכוונות הייתה כל כך מלאה שהפעם הראשונה שאני השלמתי את כל התוכניות, בכל הדינמיקות מה שכתבתי, השלמתי את כל התוכנית שלי ואני מאוד מאוד שמחה מזה. זה גרם לי להיות יותר אני השלב הזה, יותר מחשבות שלי בהירות יותר, וההתכוונות שלי, אני לא צריכה להתאמץ לכל הכיוונים, כי יש רק אני, ואני יודעת מה אני רוצה. אין כבר בדרך כל מיני הסתות וכל מיני דברים. איך להסביר לכם? זה פשוט ישר ולעניין. וזהו, לא הולכים טרח, וזהו. ולא הולכים לאיבוד כאילו בדרך. אין כבר את השוק הזה, המוני וזהו. אני, אם אני גם נמצאת בשוק, אני רואה את הנקודה שאני צריכה להגיע אליה. ואז אני דוח וזהו. זהו, זה מעניין. אני רוצה להודות לכל אחד מכם, כי כל אחד מכם עזר לי באיזושהי דרך. מוטי זה בכלל איש לעניינים הטכניים, יועץ. הוא לימד איך לתת את האודיטינג, הוא לימד אותי טכניקה של כל זה, הוא סבל מזה, כל פעם היו לי שאלות. תמי, שאסטסיאס, דני, שאתם בכלל שניכם, אני רוצה להגיד, אני רוצה להודות לכם. אני אמרתי לתמי את זה עכשיו. לפני כמה שנים, אני את החלום שלי להגיע לאותי שלוש, שמתי איפשהו בספרייה, במדף הכי עליון, כי לא האמנתי שזה יקרה. פעם אחרונה שנסעתי לקופנהגן, אני הבנתי שאני לא יוכל לקחת חופש יותר מחודש בעבודה, גם כלכלית, גם מבחינת העבודה, גם מבחינת הבית. זה יותר מדי, זה באמת קצת מדי בשבילי. אבל אתם אפשרתם לנו, אתם כאילו מנהיגים מטבעכם, אתם אפשרתם לנו גם ללכת אחריכם, ואתם גם מאפשרים לנו לקבל את הטכנולוגיה התקנית הנכונה, בלי כל מיני מסביב שם. אתם אוספים את זה גם, ואתם מעבירים לנו, אז המון תודה לכם. אם לא אתם, החלום שלי היה עוד איפשהו שם, ובחיים לא היה קורה. אז תודה לכם. תודה לכל אחד מכם, אתם באמת אחלה של קבוצה, באמת זה מאוד מאוד חשוב. כאילו אני עכשיו עוברת למחלקה אחרת, ואני מרגישה גם איך את הקבוצה האחרת שם, וקבוצה זה מאוד חשוב. בלי קבוצה אני כלום. אז ממש תודה לכם.
ותודה לרון מאברט על הטכנולוגיה המושלמת בעיניי. כל פעם אני אומרת לעצמי, זה פשוט גאון. באמת גאון. כאילו, זה כל כך עובד כל פעם, כל פעם המאה, פעם האלף, אני אומרת לעצמי את זה, ואני לא אפסיק להגיד את זה. כי זה כל פעם מופתעת מחדש, כאילו, כמה זה עוזר וכמה זה עובד. באמת. אוי, מיקוש.